קדימה, אנחנו חייבים לגדול. לעמוד במקום זה לא בא בחשבון. שמיים עם הגבול, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. יעקב היה לו חלום. אבא שלו היה נגר, היה לו נגריה מאוד גדולה. והוא כל הזמן רצה את ענף האלקטרוניקה, את ענף הטכנולוגיה. לא רצה להיות בנגריה. מגיל קטן התעסקתי, פירקתי מנועים, פירקתי מכוניות, הרכבתי, שיחקתי. אנחנו בזמנו, אני ושושי, עבדנו בחברה כסחרים. עבדנו בחברה שייצרה מערכות הזעקה, מערכות אבטחה, והחלטנו שאנחנו צריכים לעשות משהו אחר. ואז יעקב אומר, זה ההזדמנות. עכשיו אנחנו הולכים לפתוח איזה מפעל. מה שיהיה, יהיה. פה בעצם זה התחיל, כל התהליך. לפני 30 שנה אני מגיעה לבית מושכר עם אבא שלי לחפש עבודה. היינו עושות הכל. מלחימות, מרכיבות, מקצצות בחוץ, שלא ללכלך את הבית, מנקות בערב. יום אחד אנחנו יושבים ויעקב בא עם איזה פיסת נייר של עיתון ואומר, יש איזה מכרז של מושבי הצפון שהם רוצים מערכת הזעקה למחלי החלב. במקרה ישבתי עם חברים וצץ אחד החברים אמר לי, תשמע, מישהו שמתעסק בחקלאות, הוא אמר לי, תשמע, הולך לצאת מכרז בענף החלב וצריך לפתח מערכת, אמרתי, יאללה, הולכים על זה. ככה זה התחיל. ואני כבר בחודש תשיעי, כבר הבטן קדימה. אמרתי, יעקב, תשמע, אני כבר לא יכולה לעשות, לא יכולה לכבד, אני לא יכולה, קשה לי. אין כזה דבר. את גומרת את 13 מכשירים ואת הולכת ללדת. חיבטתי, עשיתי, גדליה בדק, הכל. בשעה 5:30 בבוקר. אני אומרת, יעקב, אני יכולה ללכת ללדת? הוא אומר לי, עכשיו כן. הנקודה הראשונה, הנקודה העיקרית, זו הייתה החלטה ללכת להביא קו SMD לארץ. שהוא קו רובוטיקה. שם בעצם התחיל כל התהליך של הגדילה. ואז בעצם הבנו שזה התחום שאנחנו הולכים עליו, ובו אנחנו בעצם הולכים וממקדים את כל המשאבים שלנו. אתה מתחיל לקבל פה איזושהי הערכה והכרה ברמות יותר גבוהות. קודם כל זה התרגשות. זה היה לי כזה, וואו, הנה, גאווה, זה משהו... זה נותן לך הרגשה שאתה כבר על המפה. ברגע הנפקה, זה מה שאנחנו עוברים לליגה אחרת, לליגה של הגדולים יותר. אנחנו יוצאים החוצה, הולכים להיות לחברה ציבורית, עם כל המשמעויות.